טרור הבלונים עולה מדרגה. מעכשיו בלוני התבערה שגרמו לשריפות ולנזק רב גם מתפוצצים. הבן שלי טייל פה עם הכלב בעוקף וראה את הבלונים מגיעים, נוחתים על השיח, ישר הזיק אותי והגעתי לפה. ראיתי ישר שמדובר במטען, היה פתיל השייה בוער, ובאיזשהו שלב היה מין אש כזאת ופיצוץ גדול. שמעתי פיצוץ גדול מהאזור הזה וחשבתי שזה כמו שזה פיצוץ של צהל או משהו שהפציץ, כי זה מה שקורה פה בדרך כלל, ולא ייחסתי לזה חשיבות. זה היה יכול להיות עוד 20 מטר וזה ייפול על הבית. זה קרה סמוך לשעה אחת בצהריים. התושבים הבחינו באשכול בין כמה בלונים מרחף מעל הקיבוץ. אז נחת על עץ סמוך למגרש הקטרגל הזה, אבל רק דקות ארוכות לאחר שנפלו הבלונים על הקרקע, אירע הפיצוץ. עד היום הכרנו בלון שנופל ואו מבעיר משהו או קורה משהו מיידי, ואם לא קורה משהו מיידי אז כבר אפשר לטפל בו. היום ההנחיה המאוד ברורה שצריכה להיות לכולנו זה שלא מתקרבים לזה עד שמגיע חבלן. יש שם היה חם פיצוץ. זה כבר בלון הנפץ הרביעי שמתפוצץ בימים האחרונים. במהלך חג הסוכות תפסו אנשי קרן קיימת לישראל את הרגע הזה. יש כל בלונים שמתפוצץ באוויר סמוך לכיסופים. שבוע שעבר נטרלו חבלני המשטרה בלון נפץ נוסף במועצה האזורית אשכול. גם בשדות נגב נחת בלון ממולכד בשעות הערב, ואחד נוסף שאליו חובר רימון רסס ויכול היה לגרום לאסון. גם השריפות נמשכו היום. התושבים צילמו את הבלון הזה נוחת בשדה סמוך לכפר עזה, וכמה שניות לאחר מכן, כפי שאפשר לראות, הוא מבעיר את השדה. הפלסטינים מעלים יום יום הילוך, מגבירים את קצב האירועים האלימים, והחשש של התושבים הוא הסלמה נוספת אחרי כמעט חודשיים שקטים באופן יחסי.